היא החולשה שלי, אני הולך הביתה איתה. אני לא הולך עם מחזיק המפתחות, האביזר המיותר הזה לא מחזיק לי את הלב כמוה. היא ולא אחרת. חשבתי אולי נלך לסרט, אבל השחקנית הראשית פתאום נראית לא יפה. ואל תגיד לי שזו רק תקופה, צרופה ושקופה בה אני אגיע להצפה, עקב הידיעה המרעישה שהיא, כן היא, בבקשה, היא החולשה שלי, כי כשאני מביט בעיניה אני רואה את זריחת השמש והיא מסנוורת, היא ולא אחרת. אני חושב שאני חזק, אבל זה עובר מהר מדי, היא שולטת על כל צעדיי, וגם אם הייתי תל אביבי לא היו הורסים אותי מחירי הדירות, הקירות המתקלפים, התקליטים, התסריטים של הבימה, ואפילו אם הייתי בהירושימה, בהפצצה, זה לא היה גומר אותי כמו שהיא, ארוחה מכינה, בשבילי לארוחת הערב. תבין, זה לא החור בגרב שעושה את הבן אדם, זה לא מה שמפעפע בדם שלך כשאתה מציע נישואים, או אומר לה, אני אוהב אותך. זה השריר הלא נראה הזה, שפתאום נחלש, לא מתפקד, כשהיא גורמת לך לא להרגיש בודד. זה לא בשבילי אני הולך הביתה, לא עם הכלב, אלא עם הלב, לא עם צעצוע, אך עם ים של געגוע. לא הולך הביתה עם השקיות מהסופר, תקשיב לי רגע, אני חוזר איתה ורק איתה, כי אנחנו כמו שקיעה ברקע, היא מוציאה ממני את כל החשמל והאנרגיה. כי יש בינינו סינרגיה, בזכותה אני חלש, אז כל יום חדש, אני ורק אני, אומר באופן קולני, חוזר הביתה איתה, כי היא אשתי והיא חולשתי, היא החולשה שלי, ואם זה המצב, אלוהי, הלוואי ואהיה חלש כל ימי חיי.